נשים מאוד מבלבלות עם המושגים, אוקיי? חולצות הריון זה חולצות שמפה זה הופך להיות בלון. אני לא רוצה בלון. אני רוצה ישר ולא צמוד. את מבינה את ההבדל? שאלה מיתי ב... זה, אתם צריכים לקחת לבדיות איתה. זהו, תספרי מה את חולצה. אוקיי, אז בנות, אני... רגע, תגידי לנו איפה את מומדת. רגע, אז תקשיבו, רגע, תגידי לא לדבר. אני עושה... רגע, אז את השלב הזה אפשר כבר עם סיגריה? כן. רק תגידי לנו איפה לקנות בגדים. אילן, אני חושבת לקנות בגדים. את רוצה?